רבותיי, ככה, מה שאנחנו נאכל היום, השם שלו, נאכל הקרדה, תתחיל לבשל. השם שלו זה מגלובה, אבל יש פה שיפורים, זה לא יצא מפלטה, ויש פה יש חלוקה. סך, אני אומר לך, אתה לא תקבל את זה. לא שמעתי את ההסבר. מגלובה, יורמי. עכשיו, המגלובה הזו שלנו, שהיא מגלובה מקורית, מתוצרת יורמי וז'קי. בקיצור, מה שאנחנו נשים בתוך המגלובה הזאת, זה בצל ירוק, בצל יבש, כוס, ברח, שום, שעוד מעט אני אגע לקבל חצי בלה, יורמי. איזה שום, רגע, מה משהו? שום אני שם רק אחרי המים. יורמי, אפשר לקבל חצי מנה מהקורס? יורמי, בבקשה. תן, תגיד לי משהו על הבוקר. מה? קום. באבדר, צהריים עוד מעט, קום כבר. איזה צהריים? מה יש לנו? השתגעת? שבע זה בוא, צריכים עם המיטות. העגלון לא קם, עד שלא קם, לא קם. היי ברונר, אולי תביא לי איזה כוס קפה, כוס תה חם? למיטה, ישר? כן, מה? אתה לא יכול להוציא אפילו את האף שלך החוצה? כולם פה לבושים, כמו לאיזה קרב. נו? כולם במילואים, בוא תראה איזה בגדים. הוא רוצה קפה למיטה, בנו. תביא משהו. את האף שלו הוא לא מוציא החוצה, תסתכל. בנו, איזה כוס תה חם. אני הולך להביא את האורבות. אני רגיל לגן כן. זה חייבו לי וידאו. למה? זה צמר של ערוות נעקות. זה משהו, יש לזה גם את הריח הזה. ומה זה טוב? בלחמם או משהו אחר? לחמם. איי איי. זה בשביל הלוק. עשיתי קפה עם אל חדש, רצו לשתות את ה... הם רצו לחמם את הקפה מאתמול. מה? תגיד את זה, תגיד בקול רם. מה? יורמי, אתה לא שם. תראה? אה, אילה, אני לא עושה כלום. אה, שמעתי שיש פה דיון. מה שאנחנו צריכים זה גם לקול את הצ'יז מהרגליים. רמי! יש לך את הסלט כמובן. שזה יהיה בטעם הנכון ובערוב הנכון. אין פה סלט עם צ'יז. ימא גאי. It's the best of the best. ירוק, יש גם בצד ירוק. דמי, נתת לי הצלם חתונות פה, תתחיל לעבוד. הבאנו אותך שכיר חרב פה. לא כבר, אל תפריע ליגאל לנוח. אבל למה יגאל לא עושה כלום? אני לא יכול לא לעשות משהו. ירמי, בבית גיבל של חינוך, תעשו את זה. קופן זה הבן אדם הכי רווחי. חיימון. יגאל הוריש גם כסף וגם שכל. אני לא הורשתי, הרגת אותי כבר. אוי, משיח יבוא. הרגת, כבר הרג אותי. איזה, אתה תמות, מה תמות? אתה יודע מה אמרתי לאנשים? טיפול בגינה לעצית? צח, הביאו לטחול במולח שאב שלרת. אתה יודע כמה שוק הדואר בארץ? נעים לאללה, עם חרדים מהאו"ם. משהו חדש. 800 מיליון שקל בשנה. זה שוק הדואר. ואתה תהיה דבר.
במבצע בזה החדש אצל אב שלי. כן, בטח הייתי, בטח הייתי. ניסול כופף. נייר טואלט זה הדבר הכי יקר בצילום, לא מנוע ולא ג'יפ ולא פיצול, נייר טואלט. זה שאני נותן לפישר לנגב את האף המסריח שלו עם הנייר טואלט העדין לדפדפים שלי, זה הדבר הכי יקר. שמר אל פפיר אתה משתמר, אתה בשמר אל פפיר משתמר. רגע, ופיצות, היה לך? לא יפה שתי דוס. לא תכננו על זה, על דוס. שתפת אותם? הייתי מביא היום מהמטבח. מה, אתה, השף, לא נתת לי כל הרשימה של הרוחות, באמת. זה מצמיר אותי. ורמי, אני מצטער פעם ואז אלה. היום. אל תשפר לי את נושא הסידן בעצמות. בוא תבדוק, עכשיו זה עוד שקוף, לפני שאני מערבב. תעשה מסדר. עוד זה הוא הולך להשתמש? לא, לא, לא. לא חריף, נכון? אבל טעים? אבל איך יישמתי את הבדיחה הזאת על יורמי, לא יכולתי לבקש יותר מזה. זה בא לך? איך זה בא לי והכן? כמו כפה ליד. בדיחות שהבן שלו לא פה. כל פעם תאכל יפה, לא כמו זה חזר. צריך רוחה, כי הוא לא ראה אוכל. ראיתי שאין נקבות, סתובבתי לחזרה, פתאום אני רואה את נועם. שם נחליט. יון, אתה נוסי? יגאל, יש שם יגאל. יגאל, יש שם גבייה. עוד עליו! מה אתה לוקח? מה אתה מה שקורה עכשיו, אנחנו נצא לדרך, אנחנו ניקח את ציר המצלעות, דרך צליב, ציר הפסמים, ונרד לתוך ציר המצוקות. ציר המצוקות, אנחנו כנראה נאכל את ארוחת הבוקר שלנו. במצוקה? במצוקה גדולה, במים צר ולחם לחץ, אבל זה מה יש. בזה החודש מתחילה את מגמת הימאות בבית הספר בגוש דן. מגמת כל האוטובוסים, מלאי בגדים כחולים לכיוון הים. מגמה ים תיכונית. רואים את האבן הזאת? הייתה לפניכם מיליון שנה. ופה יעברו הנכדים של בבו.
והאבן הזאת עוד תישאר פה. וזה מה שהוא אומר לך לבזור. מה שטוב אצלך זה שגם אתה תראה את כל זה, נכון? אני לא. איפה אתה תהיה? דרדר. מה שאת? אתה עושה? קצת קומקומים. קפה. אתה מתחיל. חייבים קפה. מספיק קולה, מספיק קולה. זהו. הנה, יש פה חלב גם כן, ניבי. פינות כמו שאתה אוהב. איך מנקים? רב, ככה. להכיר את הבית. לא יקיד. לא יקיד. לא יקיד. לא יקיד. לא יקיד. תקל עליי את המזל. יהיה לך קשה. מה מעניין תשאלי? מה, יורם? אל תחסוך, אל תחסוך. רעב, אה? בין שינויים במסלול. אתה רואה לבוא לא אוהבים את הרעיון של... להרוס שסח בתולים. ניב! איך, הרבה במים? איך אפשר לך הרבה במים? אם יש משהו היגייני... עכשיו, תהפוך שנייה את הראש ותבין כמה אני הרבה יותר היגייני מכל אלה שהולכים בין הסלעים עם כל הניירות וכל הג'יפה וכל הליכים. המים, מקים, סטרי. עם האצבע, צ'ק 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 בדם. רגע, למה הדגים? יורמי, הדגים לא מנקים? לא, אם המצב הוא קשה, הם באים עם הדק. איפה ש... בטפטפים, בשושנה. איפה שמכירים אותך, או בא אחד ש... בשושנה, מה שנקרא. אתה צוחק בשושנה שלך אחרת? בשושנה בין החורים. בין הבחורים. בין עכשיו בשתים קפה. ישן טוב, אבל אני מתענה בו. מי זה? יגר. זה בדיירות, מקיר לקיר, אין, אין בזבוז. אתה רואה את הערימות שלנו? רב, יש לך כבר זה? לא, זה, אני גונב עוד איזה שאריות. לא, לא יצא לך. יצא, יצא. קסם אותו, רץ בחזרה מצלם. אל תנגב עם המגב את התחתונים, לחתיכת חרה. הרי התחתונים רטובות, אל תנגב איתה את המגבת. רגע. בדפתפים, אפשר להביא? צח, אתה מתחיל להרגיז אותו. אמר, אתה עושה שטות שאתה לא יושב. אה? אתה עושה שטות שאתה לא יושב. מתי, בעניין? אין לי כאן. אני עולה את זה, חיימון. אה? אני עולה. אני חושב שאתה תוכל לעשות את זה. יש לך רק את הקטע של המדרגה, אתה בשיפוע, הם לא בהבדל יודע מה. רמי או רמי, יש לכם איזה קרם הגנה? הידיים שלי שרפות. הידיים שלי שרפות. בסוף אני אהיה שחור מרוקאי.
רמי, בסוף הירידה הוא מסתכל בלמטה? אוהו. תגיד לו שיש פה צל, תגיד את השאר הצל. אה, לא בעיה לעלות את האשוש, תדע לך. תעלה, אין שום בעיה. אני אעלה, תביא. תעלה. אני אעלה, מה, אני כמוך פוסי? כמה שעות בחיית עומר, צלם, נו. אולי נגיע רק לחצי הדרך. יותר טוב. בעיקר אם נעצור, לא, אנחנו נעצור בדרך, שתי משהו בעלונית, לאט. לא חייבים לפנות אותו במאה עשרים. חזק, ואיפה הוא יצעק? אני אתן לו קולה. הלוואי שיפול לך סלע מלמעלה. יגאל כבר 20 שנה לא התכופף. לא התכופף. אם הוא התכופף, עכשיו לא קר. משהו לאומה? לא, שקופה נגיד משהו לאומה. יש לו אמרות כנף. אין אומה כבר. אין אומה, אין כנף, אין בטיר. אין בטיר. אנחנו פשוט שורדים מיום ליום. רמי, מה העניינים? מה, אני פוטו מונטאז'?
ג'קי. אמרת יותר זול להביא פוטו פראג' מאשר את רמי. מרקו, אתה לא כלכלי. אתה מקולקל. הוא מרביץ פולין, הוא עושה את הגז והפחד.